Yeshiva אתה אין לך קשר איתו, ואתה אומר תאריכו לי את הקו. עוד רגע תלכד לי בתוך האש. לא ילכד. יא אלוהים. שריפה גדולה באזור נווה שלום, שריפה שמתפתחת, כוחות כיבוי רבים מוזעקים למקום, כרגע במקום 25 צוותים ועוד צוותים רבים מכל הארץ זורמים לכאן. אפשר לראות את האפר שמלא את האוויר, רוח חזקה מאוד. חמש זורמים בכוחות גדולים לכאן, נאבקים לעצור את הלהבות ממש בפעתי היישוב נווה שלום. כרגע יש מאוד מאוד חזקה, רוחות ערות ומסכנות את היישוב. שריפה בווילות בחורש, תמונות שצולמו בווילות בחורש,
ברחוב השזיק. בתי הספר, גני ילדים, מתפנים. רוח מזרחית שלך את החזקה שמלווה את האש. שריפה בבתים, שריפות הבתים. המשך יבוא. בתוך השכונה